פה, בוקר טוב גם לך, אדוני ראש הממשלה, מר נפתלי בנט, קראתי ביום שישי את הפוסט שפרסמת בפייסבוק, משפט אחד קפץ לי לעין, אמרת שהקמת הממשלה הזאת הייתה המעשה הציוני, הציוני ביותר, שעשית בימי חייך. באמת, מר בנט, זה המעשה הציוני ביותר שעשית בימי חייך. הקמת ממשלה שמושתתת כולה על שקר, על גנבת דעת, על גנבת קולות, על גנבת אמת, על גנבת מוסר. אפשר לומר כמעט על גנבת שלטון. אז זה המעשה הציוני ביותר שעשית בחייך, ממשלה שהיום עומדת ותלויה כולה כחוט הסערה על רצונותיה וגחמותיה הפוליטיות של חברת כנסת שטוענת שישראל אחראית כמובן. לדם של תשעה עשר הנרצחים בשל הפרעות באל-אקצא, שכמובן מי גרם להם ומי אחראי להם. ישראל, חברת כנסת שטוענת שהכיבוש והפשעים שישראל מבצעת באופן יומיומי, הם-הם הסיבה למעגל הדמים המטורף שכולנו מצויים בו. האישה הזאת היא האישה שעליה תלויה הממשלה הציונית ביותר שהיית מסוגל להקים בימי חייך. אז מר בנט, אם זו הפעולה הציונית ביותר שהקמת בימי חייך, אני חושב שאתה צריך לחזור למורה שלך על אזרחות בכיתה י' לשיעורי בית ולהשלמה, כי נדמה לי שמושגי הציונות שלך ושל כלל הציבור שונים לחלוטין. בוקר טוב, אדוני ראש הממשלה. בוקר ציוני, אגב, שיהיה לך בוקר ציוני באמת.